איך עוזרים לדור הזה, איך עוזרים להורים להבין את הילדים, זה העיקר העניין, להורים. סיפרה לי שבאה אליה אישה לפני כמה שנים עם 8 ילדים, ואחת הבת ירדה מהדרך ועושה לה את המוות, והיא לא ידעת לטפל בה. ומה עם הילדים האחרים? לזרוק אותם בבית, לא לזרוק אותם בבית, לא יודע מה לעשות. אמרה הרבנית הזאת, בואי לך, נלך לרב אלישיב ונשאל מה הוא אומר. הלכו לרב אלישיב, אומרת לו אישה, הרב, 8 ילדים ואחת ירדה מהדרך, מה אני עושה? לזרוק מהבית? ענה, היא אומרת ככה, הרבנית אומרת לי, עכשיו תקשיב, רבי אורי, במו אוזניי שמעתי ובמו עיניי ראיתי את פיו הקדוש ממלל. ככה אמר אלישיב, את כל 8 ילדים שלך תפזרי בכל המשפחה שלך, ואת הילדה הזאת תשאירי בבית ותעזרי לה. שמעתם? את כל זה לבן, זה לאח, זה לזה, לכולם, ואותה תשאירי, ובת תטפלי. שמעתם זה כבר כמה שנים. כן, אני מבין את ההורים, זה קשה מאוד לעמוד בזה. כל הממוסדות הדתית שלי, כל החרדיות שלי, וכל השכונה, וכל החברה, וכל הבגדים, טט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 
ומה הוא עושה בחדר שלו, ואני לא רוצה אפילו לפרט, רבותיי. מה הוא רואה ומה הוא שומע ומה הוא עושה. אז ברוך שכיוונו, וברוך שאנחנו פועלים בכיוון הזה.